אנחנו בחלק השני, מה? שין חית, שין חית. אנחנו בחלק השני, שנקרא החיות העולמית. בעולם יש חיות אלוקית, ויש טל עליון. אותו הטל של תחיית המתים הוא עצמו אותו הנושא של מלאכי אשר אתכם מתקיימים ממנו, חיים איתנים, חיים שאין עמם מוות. טל זה דבר דק, קטן, טיפ טיפות. תחיית המתים זה לא איזה נס פתאומי בבת אחת, אלא זה תהליך איתי ארוך מאוד, כמו כל ההוויה כולה. כמובן, אם הכתוב רוצה, הוא יכול לעשות הכל בבת אחת. משיח היום. אבל הוא לא רוצה. אלא יש טל. של תחיית המתים, שהוא הניצחון על המוות. המוות זה הדבר הכי קשה בעולם, זה הדבר הכי עלול לעורר פסימיות, כי הכל קלה, הכל נמחק, החיים נמחקים, ויש מלחמה בין החיים ובין המוות. אבל בסוף החיים ינצחו. הניצחון על המוות, ולא יהיה יותר מוות. אבל זה לא דבר שבבת אחת. אם זה בבת אחת, אז לא עשינו כלום. לא זיקחנו את ההוויה. אלא זה טל של תחיית המתים. אותו טל של תחיית המתים הוא עצמו אותו הנושא שמלאכי אשר אתכם מתקיימים ממנו, חיים איתנים וחיים של מוות. המלאכים הם נצחים. הנצח של המלאכים הוא אותו הנצח שיביא את כל העולם לנצח. אצל המלאכים הוא כבר נמצא. המלאכים הם נצח, אבל גם פגשנו קודם בפרק הקודם נצח לנצחים. המלאכים הם נצח, הם לא נצח נצחים. ואנחנו מדברים על נצח נצחים. תגידו, מה זה נצח, נצח, נצחים? אם זה נצח, זה נצח. מדרגות בנצח. כמו שיש מדרגות באינסוף. מתמטיקה של האינסוף. של המתמטיקאי ג'ורג' קנטור.
שהיה ממוצא יהודי, לא זוכר, אמא שלו, אבא שלו. יש אין סוף של המספרים, נקרא א', ככה הוא קרא לזה, א', אפס. יש האין סוף של העקומות במרחב, א', אחד, א', שתיים, א', שלוש. שהאין סוף הזה, לעומת האין סוף, הבא בתור, הוא אפס. בסוף הוא השתגע לרוב אין סוף. כל בנים יש אין סוף, יותר יש נצח, יש נצח נצח. בעולם שלנו הוא נצח. אני הקדוש ברוך הוא רוצה יכול להחליף עולמות. מלכותך מלכות כל העולמים. בונה עולמות ומחריבה. המלאכים הם נצחים בעולמים. אבל מה יהיה בעולם אחר? לא יודע. יש נצח נצחים. בפרק הקודם הווייתן הזונית הוא ניצוץ אחד מהוויה הנצחית של עוד נצח הנצחים. על כל פנים, החיים שאין עם המוות של המלאכים, זה מכוח טל, טל חיים. ואותו טל חיים שמלכי השרת חיים מתקמים ממנו, חיים איתנים, חיים של המוות, הוא הטל של תחיית המתים, שמטפטף בהוויה. ושפע החיים הללו, שפע החיים הללו של הטל, של הטל של תחיית המתים, הולך הוא ופועל את פעולתו. כמו שהטל מטפטף על הצמח, הוא מצפיח את הצמח להביא את העולם לידי מעמדו. וזה מעמד? מעמדו שאין מוות. מעמדו שהכל עליון. נשגב, טהור, נצחי, הוא דוחב. ואין לך כל הטבה והרע שבעולם, מקטנה וגדולה, מחיצונה עד פנימית, שינה עשויה דרגה של סולם לאושר החותם העליון של תחיית המתים, שניצחון הטוב המוחלט, לא רק במובן החברותי לבד בצמצומו, כי במובן הכללי של כל העולמים, במובן הפרטי של כל בריאה מגדולה ותנה. כל מה שזז בעולם מתקדם, זה מכוח הטל של תחיית המתים. אין לך כל הטבה והרע בעולם, טכנולוגית, חברתית, רוחנית, דתית, משפחתית, שזה לא מכוח הטל של תחיית המתים, שזה לא שליבה בסולם של, שמוביל אותנו לתחיית המתים. מקטנה וגדולה. גדולה! נבואה קטנה, דרך ארץ קדמה לתורה. תגיד יפה תודה, תודה. הוא אמר יפה תודה. תלמד, לא? נלמד, נאמר תודה. הערה שבעולם. ויש
הערות עליונות, יש הערות קטנות. מחיצונה, עצמית, חיצונה, טכנולוגיה, מדע, ביטוח לאומי, פנימית, תורה, קדושה, טהרה, שינה עשויה דרגה של סולם לאושר החותם העליון. הכל מוביל אל תחת אמיתי. ההיסטוריה העולמית היא ההיסטוריה איך מגיעים לתחיית אמיתי. אבל חשבתי שההיסטוריה היא, אומר הרמח"ל, להגיע לדבקות בשם. יכול להיות שאתה צודק, אבל נדבר על זה אחר כך. בינתיים תשכח את מסילת ישרים ונדבר על תחיית אמיתי של ניצחון הטוב המוחלט, שהכל הכל הכל יהיה טוב, והארץ העירה מכבודו, לא רק במובן החברתי לבד בצמצומו, לא רק סוציאליזם. אנחנו בעד סוציאליזם, אבל הסוציאליזם לא פותר את הכל. ראינו את הסוציאליזם של סטלין, ראינו. אבל בשביל זה טוב סוציאליזם, אבל זה דבר מצומצם. הסוציאליזם זה העתיד, זה המחר מלא שירה. כן, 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 כן. זה עדיין דבר מצומצם. כי אם במובן הכללי של כל העולמים, הסוציאליזם, אם הוא יצליח, אם הוא מצליח, זה טובת האדם, שלא יהיה אני. אבל אנחנו מדברים על הטוב לא רק של האדם, אלא של העולם, אלא של כל העולמים. זה תחיית המתים. ובמובן הפרטי של כל בריאה, מגדולה ועד קטנה. כל ההיסטוריה היא צעידה על הסולם שמטפס אל תחיית אמיתי. תחיית לא רק איזה תחיית אמיתי, נס נקודתי. הוא מת? הוא חי. ברוך השם, ברוך השם. אבל זה אותו עולם. אלא בעולם יש חטא נקודתי שהאדם הזה היה מת, ברוך השם הוא חי. גם זה טוב. מתגעגעים אליו, אבל לא רק זה, אלא שינוי, התעלות, כל המציאות. לא ייתכן שהמוות ינצח את החיים, אלא נגיע לעולם שכולו טוב, עולם שכולו. בשביל מה אתה עובד בחיים? אתה עובד, כן. אני עובד בשביל תחיית אמיתי. עבודה מאוד מעניינת. איפה? איפה? בבית. ומה אתה עושה? עושה הטבה. הטבה קטנה, הטבה קטנה. ואותו אתה על העליון, שסיגיו ומותרותיו הם, הם הנותנים כוח לכל מרץ החיים. לטל יש פנים וחוץ. לטל יש גוף ונשמה. פנימיות הטל, חיצוניות הטל.
גם השיגים והמותרות, העודפים של הטל. כל דבר בעולם יש שיגים. אתה אוכל, יש שיגים, יש מותרות. הם הנותנים כוח לכל מרץ החיים. החיים, הכלכליים, המדעיים, הארגוניים, הסוציאליסטיים. זה מהפסולת של הטל. וזה גם טוב. אנחנו גם שמחים. הדחיפה הזאת, אבל עיקרו של הטל ופסימיותו הוא הגנוז בתורה. זה התורה. כי טל אורות טליך. אז הגמרא קי"ד בכתובות שואלת, אמר יש לקיש, עמי הארץ אינם חיים כי אין להם טל. יש להם טל. אבל יש חיצוניות הטל שמקדם את העולם, ויש הפנים של הטל, גנוז בתורה, נשמת התורה, והתורה בהתגלמותה. מה שכתוב בגמרא, בשולחן ערוך, גם בהסתעפות ההפתעה היותר חיצונה ומפוצלת. ציצית, תפילין, שבת, כשרות. זו הפתעה חיצונה מפוצלת. כשאתה רוצה לתת שיעור לאחר, בוא חבר'ה, יהיה עכשיו שיעור של ההפתעה החיצונה המפוצלת של הגנוז בתורה. או, זה משהו מעניין. קיצור שולחן ערוך. לכל ערכי החיים. הוא נותן כוח, הגנוז בתורה, לכל ערכי החיים. והדמיונות המתוארים, ביד נביא מדמה, דמיונות עליונים, היא ההתגלמות עצמית של אותו הטל העליון שמחיה את המתים. הטל העליון הוא שנותן נצח למלאכי השרת. הטל העליון הוא שמציל את העולם לתחיית המתים. הטל העליון הוא שדוחף את כל הטכנולוגיה וכל סידור העולם. הוא שמחיה את התורה, שמחיה את המתים, וכל המשתמש בטל תורה, טל תורה מחייהו, כי טל אורות טליך. זה בגמרא. עמי הארץ אינם חיים, כי טל אורות טליך. כל המשתמש בטל תורה, טל תורה מחייה, מי שלא משתמש בטל תורה, אין טל תורה מחייה, ולכן עמי הארץ אינם חיים בתחיית המתים. לא, כל הדבק בתלמיד חכם, דבק בשם ודבקת בו וכו'. מתוך הדבקות בתלמידי חכמים, גם הם מגיעים לזה. עמוד שין כף זין. זה עמוד בלי
כי טל אורות טליך, נטיף טלה, כל יומה, לאתר דהתקרא שמיים, ובאיזה מינין, מטייה לחיה, לזמנה דעתי, ומההוא טלה, מתקיימים קדישי עליונים. רוח נפיק ממוך סתימה, ויקרא רוחא דחיים. הידרא רבה והידרא זוטא. תרגום בעברית: החיות האלוקית העולמית הוא שפע עליון הנקשב כגילוי אותיות רוחניות בנשמת האדם הדבק בחי העולמים. נשמת העולם האצילית היא רוח החיים, המרכזים האורגניים הרצוניים שהם שוטפים ושואפים למקור החיים הדולם. זה תרגום של הידרא רבה והידרא זוטא. הטל אורות טליך, נטיף. רק קודם נסתכל בעמוד תו קוף למן תת. כשהתעלות העולם, שלושה השינויים העיקריים הם: האחד השינוי מלך המחשבה החברותית, השני מלך המחשבה הקוסמולוגית, השלישי מלך המחשבה ההתפתחותית. כל זה על ידי הטל העליון, יותר חיצוני, יותר פנימי, הטל העליון. כן, מה רצית? אז כותב פה שסיגר ומותרותיו הם הנותנים כך לכל מרץ החיים. יש הרבה מרץ שהוא לא קשור דווקא לטל ולטול. יש מרץ לעשות רע. יכול להיות, אבל זה נושא אחר. המרץ לעשות רע זה מרץ לעשות טוב שמשתמשים בו במקום הלא נכון. הטכנולוגיה זה טוב, אבל אפשר לעשות פצצה גרעינית. אור החיים, התענוג הנפלא של תחיית המתים. באור החיים. נכן אותו דבר. תחיית המתים. תחיית המתים. זה התענוג הכי נפלא. להתענג על השם. באור החיים. תל אורות. של עדן עליון. ברכות סוף פרק ד'. כל הנביאים לא נתנבאו אלא לימות המשיח, אבל עתיד לבוא אין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה נמחה כלו. אומרת הגמרא, אפשר לדעת מה זה? כן, עדן. אבל עדן, האדם הראשון היה בעדן. הוא היה בגן עדן, הוא לא היה בעדן. אומרת הגמרא, עדן, גן עדן, אותו דבר. לא. הנער יוצא מעדן וישקה לפני הגן. האדם הראשון לא היה בעדן, היה בגן עדן. שהוא יותר נמוך מהגן, מהעדן. וגם יותר נמוך מהנהר. של טל אורות טליך. הוא משעשע את הצדיקים, הוא משמחם בשמחה עליונה תמיד. אדם שמח, אמור לי מה משמח אותך ואמור לך מי אתה. אחד שמח לאכול אוזני המן, אחד שמח בכדורגל, אחד שמח לראות סרטים, אחד שמח בזה, אחד שמח בזה. אחד שמח שיש לנו מדינה. אנחנו
אחד שמח שיבנה בית המקדש, אחד שמח שיהיה גאולה שלמה, אחד שמח על תחיית המתים. אבל אין עכשיו. אבל זה מה שמשמח אותו. מה אתה כל כך שמח? כי אני מתחתן עוד חודשיים. כי אני מתחתן עוד שנתיים. כי מצאתי בחירת ליבי ומתחתן עם עוד 4 שנים. מזה הוא שמח. זה שעשוע. שעשוע בעברית מודרנית זה משחקים. אבל זכרתי לך חסד נוראיך, אהבת כולם. אפרים, מה יכיר? יקר לפרי ילד שעשוע. והקדוש ברוך הוא משתעשע בעולמו. חפש, אורות הקודש, שעשוע. המגמה השעשועית העולמית. השם משתעשע בעולמו. השם משתעשע בעולמו. ואנחנו גם משתעשעים. שאלה ממה אתה משתעשע. אז התרבות המודרנית ממציאה יומם ולילה שעשועים, שעשועים, שעשועים. הם הבל. זה משתעשע בתחיית אמיתי. מה? 16 פעמים. זה מופיע 6 פעמים? 16 פעמים. המגמה השעשועית. מה? אורות הקודש ג' עמוד. המגמה השעשועית הפנימית. כשהמעשים הטובים מתרבים בעולם, כשרצונות טובים נעשים, טבע קבוע לנשמת האדם, נשמת העולם כולה מתברכת, מתמלא שפעת חיים טובים, נעימים ורננים, והאור האלוקי, המגמה השעשועית הפנימית של היצירה כולה מזריחה באור יפתה על פני כל היקום. וכו'. הקדוש ברוך הוא, יש מדרשים, משתעשע בעולמו. הלוויתן, יסרת, נשחק בו, מה? נראה את תורתך של השבועיים. אז אדם משתעשע, הכוונה שמח. שמחה פנימית. הצדיקים העליונים הם משתעשעים מן העולם הבא, מן תחיית המתים. זה מה שמשמח אותם. והמדינה, גם המדינה בוודאי, אבל זה יותר, יותר, יותר. עמוד תקוף ג' פסקה שנייה. טהרה מידותית ומעשית צריך אדם כדי שלא תאוחר ההופעה השכלית שלו, למען יוכל להרגיש יפה את עדן העתיד. וזאת היא הטהרה, היא גורמת שיסוד עולם הבא נעוץ ובאושר של תחיית המתים. אדם זך ומזוכח, הוא מרגיש את עדן העתיד, הוא מרגיש את תחיית המתים, הוא מרגיש שהעולם הבא נעוץ בתחיית המתים.
נחזור לעמוד שלנו כדי לסיים היום. הוא משעשע את הצדיק ומשמחם בשמחה עליון התמיד, עד שכל הפסקה שבין ההווה לעתיד הגדול הזה והרפתקאות שבינתיים אינם נחשבות אצלם למום. הוא כבר חי היום תחיית המתים. אבל תראה, יש הרבה בעיות, גרושים, גרושים. זה שום דבר. ובטלים הם ממש כניצות קטן לפני גלגל חמה. לא לקחת ללב איזה בעיות קטנות. אב קל אינו מגדיר את פני השמש. וכל אור גדול זה הושיטו לנו אבותינו בתיקון ברכת תחיית המתים בתפילה. כלומר, אנחנו יהודים פשוטים, אומרים תפילה, ברוך אתה השם, מחי המתים. גם הילד קטן. גם אנחנו תואמים את תחיית המתים. כל יום, 3 פעמים. שבת 4. בדרך יש בזה דברים קטנים, לא להתעכב. ועם כל גודלו וזוהרו של תענוג עליון זה שמשתעשעים בתחיית המתים, כלא הוא נחשב, הוא בעצמו אפס לעומת תענוג עוד יותר גדול. לגבי ציור התענוג והשלמות של דעת עליון שבעליונים, התענוג של דעת השם, שזהו סוד חפץ השם ואהבתו שצדיקים קשורים בו. אז יש אחד משתעשע שיש לו פרנסה ושהוא התחתן, ואחד משתעשע יותר גבוה שיש לו מידות טובות, ויש אחד משתעשע שיש עכשיו שיבת ציון בניין הארץ והקמת המדינה, ואחד משתעשע שיתחיל משיח, משיח ותבוא משיח, כל היום מדבר על משיח, ואחד משתעשע שיבוא תחיית המתים, ואחד תחיית המתים. גרושים, גרושים. דעת השם, דביקות בשם, אהבת השם, שזדיקים קשורים פה, וכל נשמת ישראל בו דבקה, גם הצדיקים וגם נשמת האומה, נשמת הצדיקים ונשמת האומה. ונשגב השם לבדו ביום ההוא, וכל התמצית של אור האלוקי המחיה את כל הבריאות, תל החיים של כל הבריאות ומתקנתם לסעודה העליונה. תחיית המתים נקראת סעודה, הכל מתוקן לסעודה, הסעודה שסועדת שם. איפה שם? בתענוג של דעת עליון שבעליונים, שם היא שרויה עוד יותר גבוה. ואילו הצחצחות מתמלאים תמיד שעשועים נפלאים. עוד מושג, צחצחות. אור צח ומצוחצח. זה פסוק צחצחות ששכחתי. כלומר, מעל העולמות הרוחניים שאנחנו מכירים, מעל 10 הספירות של המקובלים, יש 3 צחצחות. מה זה הפסול?
והשביע בצחצחות נפשך. והשביע בצחצחות נפשך. ישעיהו מונחת. הצחצחות של דעת עליון שבעליונים מתמלאים תמיד שעשועים נפלאים. שם כיסופי הצדיקים העליונים אל הצחצחות מלאי הוד ועדנים, גוונים, מגוונים שונים זה מזה, ומשפיעים ומופיעים בשאיפת נחלים גדולים וימים רבים ודירים זה על זה. הנחלים והימים שאנחנו עושים יותר נמוכים, שאנחנו באים במגע איתם, וזכרם מתוק ונעים. מה זה זכרם? הרי לא היינו בצחצחות האלה. כן, כן. הצדיקים הם מחוברים בצחצחות האלה. וכשהם לא מחוברים, הם גם מחוברים על ידי זכרם. מתוקן, מתוק ונעים, מתוקן, מקובל, פותח שערי חסד ורחמים, הורה וישועה לעד. עולמות עליונים אור החיים זה הכותר. קודם דיברנו בפסקה הקודמת שתחיית המתים זה הדבר הכי גבוה. לא, יש יותר גבוה. הצחצחות שמשם בא הטל של תחיית המתים. מה זה טל? נחלים. מה זה נחלים? ימים. ים החוכמה. ממה? מידת השם ואהבת השם ודביקות בשם. טוב, זה לא כל הצדיקים. משעשע את הצדיקים התענוג של תחיית המתים. זה לא כל הצדיקים משתעשעים מתענוג תחיית המתים. ואלה צדיקים עוד יותר עליונים. כי הציור של הדין עכשיו, כלא הוא, אין שום דבר. מה עם הצחצחות? מה? ואלו הצחצחות, איזה? צחצחות של דעת אלוקים. וגם תחיית המתים, זה אור כל כך גדול, ש... כל ההרפתקאות שבינתיים, מאומה, אפס. כמובן, זה גם פסקאות אוטוביוגרפיות. פעם היה אצל הרב ציודה, הרב ברומברג. כתב הרבה ספרים על החסידים והצדיקים. הוא שם, הרב ציודה הקריא דברים כאלה. אז הוא אמר, גדולים אחרים, יש להם דאגות אחרות. אנדרי דאגס. זה לא עולמם. שם הרב זל היה, שם.
בצחצחות העליונות. איך היה שם? היה עסוק יומם ולילה בכל מיני ענייני ציבור. זה אנחנו יודעים. גם דוד המלך היה עסוק בכל מיני עניינים. ובאינטריגות, ובמלחמות, ובזה, ואמנון, ותמר, ואבשלום, וזה כל אשמת ישראל. אבל זה מה שהוא עסק. אבל איפה היה הפנים של דוד? זה בתהילים. בבוכו, בפני אבשלום, אבל בפנים הוא היה בצחצחות העליונות. זה לא הזיז אותו. רמב״ם מורה נבוכים פרק נ"א. הצדיקים העליונים, הם עוסקים, הם אוכלים, הם שותים, הם עובדים, הם לא שם, הם עם הדביקות האלוקית העליונה. פרק נון א', מה? ג' נון א', כן, זה סיום מורה נבוכים, לאלה, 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 לאלה. שבע. בפרק נ"א, המשל של שבעה רואי פני המלך. יותר קרוב, יותר קרוב, יותר קרוב. זה הכי קרוב. זה. הוא אומר, גם הנביאים הם לא מגיעים לזה. רק משה רבינו, אברהם, יצחק ויעקב. לא. גם כשהוא עוסק בעניינים עולמזיים, הוא לא שם. הוא בתחילת המתים, התחילת המתים קטן, הוא בצחצחות העליונות. הוכחה מדעית. תראה מה קרה לדוד, ותראה איפה הוא היה בפנים. לא רק דוד, אבל דוד כתב תהילים. גם אברהם אבינו כתב תהילים. חלק מהתהילים זה מאברהם אבינו. חלק מהתהילים זה ממשה רבינו. בהתחלה. הוא ערך. גם הם היו שם. טוב. אשרינו. שזכינו. ללמוד את הדברים האלה. לא יאמן. האם יש אנשים כאלה, הרב קוק? לא, האם הדברים האלה שייכים לנו? לנו, באיזה צורה? לא, הם לא שייכים לנו, אבל חייב אדם להגיד, לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשה אבותיי. מסביר הרב ציודה, יגיעו מלשון נגיעה. לגעת קצת. קצת לגעת. לא שאנחנו שם. מה? נכון, גם נשמת כל ישראל. טוב, אז תל אורות עליך, דבקות בתלמידי חכמים. מה זה שאתה דבק בהם, אתה קצת שייך לזה. נכון. יש באורות הקודש פסקאות השוות לכל נפש. יש פסקאות של יחידי יחידים. זה לא מסומן בצד, אבל אנחנו מבינים. זה לא גובה עיניים, זה גובה מעל תחיית המתים.